יוני בן מנחם, מזרחן ממגזין אפוק, שלום לך. אנחנו כבר נדבר על חיזבאללה מודל תשפ"ה, אבל לפני זה כמקובל אצלנו, כמה מילים לנותן נחסות. שומר חומות התחיל בחיפה, העיר שבה חייתי בין לילה על תבל להבות. בבירת הדו-קיום הפכה לזירת מלחמה. אז הבנתי שישראל, שעליתי אליה מאוקראינה, בבעיה. חשבתי שאם נצביע נכון, הכל יהיה טוב. אבל ראיתי שלמרות שאנחנו מצביעים עבור הפוליטיקאים הנכונים, הבעיות רק הולכות ומחמירות. ישראל, שהוקמה על הערכים היהודים, נמצאת בתהליך של התכחשות יהדותה. ועוברת טיפול אמרה למדינה פרוגרסיבו-ליברלית. שירתתי על ספינה בחיל הים, ומה שאנחנו רואים פה זו ספינה ללא כיוון שמפליגה לעבר קרחון. השביל העשירי, שומר חומות וההתנתקות הם רק התסמינים האחרונים של התהליך הזה. חייבים להחזיר את הספינה לכיוון הנכון, והתשובה היא התעוררות פנימית, כי הריפוי יבוא רק מהעם. אם אתם רוצים להפוך להיות חלוצים של המהפכה היהודית החדשה, תצטרפו למועדון שלנו היחידה ותהיו חלק מבניית היהודי הישראלי החדש. התעוררות פנימית, מצפן חברתי פנימי, זה ערוץ טוב. למה ערוץ טוב? משום שאנחנו עצמאים. עצמאים זה אומר תלויים, אבל רק בכם. וביכולת שלכם להגיב לתכנים שאנחנו מביאים לכם, באמצעות התמיכה בנו. זה משהו שתמצאו אותו רק אצלנו, ולא באף כלי תקשורת אחר. ואת זה אני אומר, מבלי חלילה לפגוע בכלי תקשורת אחרים שעובדים יחד איתנו באותו כיוון ומגמה, להם יש מקורות מימון אחרים ולכן גם מחויביות אחרות שלנו אין. תתמכו בנו כדי שנוכל להמשיך. יוני בן מנחם, שוב שלום. בוקר טוב לכם, שלום. תשמע, אנחנו רואים, ברוך השם, שורה של... כן, מה אתה אומר? לפני שאתה מתחיל להערה, אני יכול להגיד להערה קצרה לפני שאתה מתחיל. בוודאי. קודם כל אני רוצה לברך אתכם על השנה שחלפה, לקראת השנה החדשה, עשיתם עבודה נהדרת בערוץ הזה. תודה רבה. אני מאוד, מאוד נהנה להופיע בו, ערוץ מקצועי לחלוטין, ומאפשר פלורליזם בכל הדעות, זה דבר חשוב מאוד. מקווה שתמשיכו בדרך הזאת, ואני מתוח שיהיה לכם הישגים, ומספר העוקבים רק ילך ויעלה. עכשיו לעצם ההערה שלי... רגע, אתה הערת הערה, אני גם העיר הערה, אנחנו בעזרת השם נשתדל לעשות מה שאנחנו יכולים, אבל יוני, אי אפשר להתעלם מכך שההופעות שלך כאן, ההשתתפות איתנו, ואנחנו רואים את זה בתגובות של הצופים שלנו, זה חלק אינטגרלי מהשינוי שהצלחנו לעשות בעזרת השם בשנים האחרונות, מההתרחבות שלנו, מההגעה שלנו לקהלים נוספים, התובנות שלך, הדרך שבה אתה מעביר מסר למקבלי ההחלטות וקובעי המדיניות באמצעות האהדה שאנחנו מקבלים מהציבור, זה השינוי עצמו. אז תודה גם לך יוני, לא רק על הדברים שאמרת, אלא גם על ההשתתפות שלך בעשייה שלנו כאן בערוץ טוב. עכשיו, אחרי שפרגנו לעצמנו ותפחנו לעצמנו מספיק על השכם, בוא ניגש לתכלס. חיזבאללה, תשפ"ה, קווים לדמותו. לפני שאתה מתחיל עם חיזבאללה, זה קשור לחיזבאללה גם, אבל כן. זה חשוב להגיד את זה, כי אני גם הופעתי במקומות אחרים בבוקר, ואני שומע את הרחש בחש הזה שיש בתקשורת הישראלית, כל מיני פנטזיות, אני בכוונה אומר את המילה פנטזיות, על סדר חדש בלבנון שישראל תעשה, על סדר חדש באיראן שישראל תעשה, ואני חושב שאנחנו צריכים להיצמד למטרות המלחמה שהוגדרו על ידי הקבינט. אנחנו כבר נמצאים במלחמה בכמה חזיתות כבר שנה שלמה, וזה מאמץ אדיר, מלחמתי, מאמץ כלכלי, מאמץ של כל החברה הישראלית, ואנחנו לא צריכים לקפוץ מעל הפופיק, לפחות לא בשלב הזה. אז אני מציע לרדת לקרקע המציאות, ואם תרצה, אנחנו נפתח את זה בהמשך. אוקיי, בשביל זה הבנו אותך לכאן, אז לא יהיה סדר חדש בלבנון. מה כן? מי הוא חיזבאללה? תגדיר לנו את האויב של היום, בגלל שאין ספק שהאויב היום בצפון הוא לא האויב שהיה לפני חודש. וישראלים רוצים לדעת מה קורה עכשיו. יכול להיות שבעוד חודש אנחנו נהיה במקום אחר, קרוב לוודאי שנהיה במקום אחר, אבל מה קורה שם עכשיו? טוב, תראה, חיזבאללה הוא בעצם הצבא של איראן בלבנון, השלוחה הקדמית, מה שהם קוראים המשמר הקדמי הכי חזק של איראן מבין כל השלוחות שלה, שהיא חיזקה אותו וחימשה אותו מאז 2006, מאז מלחמת לבנון השנייה, כדי שהוא ישמש כמשמר הקדמי למנוע התקפה ישראלית על מתקני הגרעין של איראן או התקפה של המערב, ואז היא תוכל להשתמש בו נגד ישראל, וגם הוא חלק מטבעת החנק שאיראן הקימה והקיפה את ישראל בשלוחות שלה בכל מקום, וחימשה את השלוחות האלה בטילים, בכתבמים, ברקטות, כדי ליצור טבעת אש ענקית על ישראל כדי להטיש אותה. וזה בעצם חיזבאללה. עכשיו תראה,
צריך להגיד את האמת, מתחילת המלחמה היו לנו הישגים אדירים בכל מה שקשור למלחמה נגד חיזבאללה, זה לא כמו שהפחידו אותנו במשך השנים, וצהל ברגע שהוא לקח את היוזמה לידיו ועבר להתקפה, אתה רואה כמה זה חשוב היה לעבור לקחת את הסגנון ההתקפי מאז תחילת המלחמה, מאז שהוא פתח במתקפה, יש לו רק הישגים, לא רק בזירה של לבנון, גם בזירה של רצועת עזה, וזירות נוספות מול החות'ים בתימן, שם הנמל חודדה, כבר תקפנו אותו פעמיים, ואני בטוח שגם אנחנו נתקוף בעיראק את המיליציות השיעיות שם, שמאתגרות אותנו בירי של טילים וכתבאמים. ואנחנו, למה אני מתכוון הישגים? אנחנו חיסלנו את כל הצמרת של חיזבאללה, חיסלנו את חסן נסראללה, ידוע לשמצה, ואת כל הצמרת הצבאית שלו, גם הצמרת של כוח רדואן, שהיא בעצם תכננה לעשות טבח ביישובי הצפון, בסגנון השבעה באוקטובר, שהיה ביישובי עוטף עזה, אפילו הרבה יותר גדול, ולכבוש חלקים מהגליל, גם אותם חיסלנו, ויש לנו הצלחות גם במלחמה בדרום לבנון, בכפרים הסמוכים לגבול עם ישראל, כבר שם כ-500 מחבלים צהל חיסל, ועוד הוא מתקדם, ויש לו בהחלט הצלחות. אבל אנחנו צריכים לזכור, כן, ודבר נוסף זה פגיעה בארסנל הנשק, הטילים והרקטות של חיזבאללה, שלפי כל מיני הערכות אנחנו כבר השמדנו כ-50% מהארסנל הזה. אבל אנחנו צריכים לזכור, שחיזבאללה זה ארגון עם עשרות אלפי לוחמים, ויש לו רשת מנהרות שהוא חפר אותה במשך שנים רבות בתוך השטח ההררי, בעיקר באזור ביירות והבקה וצפון לבנון, ושם הוא מחסן את הטילים המדויקים שלו, ושם הוא מחסן עוד מצבורי רקטות וטילים שלטענת גורמים בחיזבאללה, כפי שראיתי בתקשורת הערבית במהלך הימים האחרונים, יש להם מספיק נשק למלחמה ארוכה של כמה חודשים מול ישראל, וזה מציב את ישראל בפני אתגר רציני מאוד. אנחנו, יהיה לנו קשה מאוד לשבור את הכוח הצבאי של חיזבאללה במתכונת הנוכחית שאנחנו בה פועלים, מכיוון שאם אתה זוכר, הקבינט הגדיר את מטרת המלחמה בלבנון כהחזרת עשרות אלפי המפונים הישראלים בבתיהם בפתחה. זו המטרה היחידה, אין שם מטרה שאומרת לשבור את כוחו הצבאי של חיזבאללה, ושבירת כוחו הצבאי של חיזבאללה מחייב אותנו לפלוש בכוחות גדולים מאוד לתוך לבנון עצמה, להגיע עד ביירות, עד הבקה, ולהרוס בשיטתיות את כל התשתית הצבאית הזאת של החיזבאללה. זה תהליך ארוך של כמה חודשים, אנחנו כבר בתחילת החורף, ואני לא יודע אם לצהל יש את המשאבים או את הרצון, וגם אין החלטה מדינית ללכת בכיוון הזה, ככה שצריך להסתכל על זה בפרופורציה הדרושה. כן, אוקיי, טוב, אז באמת זה טוב שהכנסת אותנו לפרופורציות בהקשר הזה, גם הזכרת את המנהרות, גם הצוות פה בקונטרול הציג לנו תצלומים מהמנהרות, מאוד מאוד מלחיץ ומטריד, אבל אני חייב לשתף אותך, אחרי שצפיתי אתמול בתדריך של דובר צהל ובחשיפה של אותה מנהרה התקפית באורך 300 מטר סמוך לגבול הצפון, אני חייב לומר, הופתעתי קצת, כי אנחנו חששנו שיש מנהרות התקפיות שחוצות את הגבול מלמטה, ושהחשש המרכזי הוא לשבעה באוקטובר בגבול הצפון בגלל הנקודה המסוימת הזאת. והנה, מה שדובר צהל חושף זה מנהרה שעם כל הכבוד, רואים את התרמילים שם, את המקרר, את ההיערכות של האויב, היא לא חוצה את הגבול. זה המקסימום של האיום המנהרות שאנחנו מצפים לו בצפון, מנהרות שמסתיימות סמוך לגבול ובסך הכל מאפשרות נקודת פריצה בצד הלבנוני. אין מנהרות בהיקף משמעותי שחוצות את הגבול לתוך שטח ישראל? ראשית, אנחנו לא יודעים אם יש מנהרות חודרות או לא, כיוון שצהל עוד לא כבש את כל הכפרים שנמצאים על הגבול עם ישראל. ומה שאתה ראית זה עד עכשיו, נכון לעכשיו. יכול להיות שאנחנו בהמשך הלחימה, בימים הקרובים, אנחנו כן נמצא מנהרות חודרות, אז אסור לשלוט את האפשרות הזאת, ואני לא מציע לזלזל בחיזבאללה. אנחנו כבר איתרנו לפני כמה שנים, מנהרות חודרות משטח לבנון, והשמדנו אותם, זה היה כשגדי אייזנקוט היה רמטכ"ל, אם אתה זוכר את המבצע הזה. אז אי אפשר לשלול את זה. עכשיו תשמע, גם מנהרות שמשמשות לאחסון
ולהמתנה של כוח רדואן שמרחק עשרות מטרים או מאות מטרים מקו היישובים בגבול הצפון, זה דבר מסוכן מאוד, מכיוון שמי אלה בעצם הלוחמים של כוח רדואן? אלה תושבים של הכפרים, אנשים שגרים בסמוך לגבול עם ישראל, והם פשוט יכולים לרדת למנהרה, להתארגן ובלילה להגיח, אין מספיק כוחות של צהל, לפחות ב-7 באוקטובר, לא היו כוחות של צהל, שהיו פרוסים מספיק על הגבול כדי להגן, הם יכלו בקלות לכבוש חלקים מהגליל ולעשות טבח נורא מאוד ביישובים הישראלים. זאת הייתה הטעות האסטרטגית של חסן נסראללה, שעכשיו שם בגיהנום, איפה שהוא נמצא, הוא בוודאי מצטער עליה, כי אם הוא היה במקביל לפלישה של הנוחבה של חמאס לתוך היישובים בעוטף עזה, אם במקביל הוא היה פותח גם כן במתקפה, ומפעיל את כוח רדואן וכובש חלקים מהגליל, אתה יכול לתאר לעצמך איזה תרחיש היום מדינת ישראל הייתה נתונה בו, בתנועת מלקחיים מדרום ומצפון, החיזבאללה בצפון, החמאס בדרום, והם היו מתחילים להתקדם לכיוון מרכז הארץ. לכן אני לא הייתי מציע לזלזל בעניין הזה, ואנחנו נמתין ונראה אם יתגלו מנהרות חודרות או לא, אבל כבר אתה יכול לראות, שגם כוחות צהל שהם נכנסו למנהרות האלה שאתה דיברת עליהן, והם גם כן הופתעו, זאת אומרת שהמודיעין שהיה בידינו לגבי האיום הזה של כוח הדואן לא היה מלא, ולא הייתה לנו את תמונת המודיעין המושלמת בקשר לדבר הזה. זה מעניין, כי מצד אחד הוכחנו יכולת מודיעינית יוצאת דופן בסיפור הביפרים, גם השמדה של קנים שכובדו לעבר ישראל בוודאי מתבססת על יכולות מודיעינית בחזית הזו, אבל בינתיים, לפחות בדרך שבה צהל מציג את עצמו כלפי חוץ, כיף הידיעות שלנו על היכולות ועל הכוונות של כוח רדואן, הן עדיין מוגבלות. בהקשר הזה אני רוצה לשאול אותך, יוני, קצת בוא נדבר מספרים. נערה בקשר למודיעין. המודיעין שלנו מצוין, שלא היה טעות, גם היה לנו לפני השבעה באוקטובר את כל המודיעין על הפלישה של החמאס. כן. הבעיה היא בצמרת, בהערכה של המודיעין, זה לא מספיק שיש לך את החומר הגולמי. השאלה איך אתה מנתח אותו ואיך אתה לא נכנס לקונספציה. זאת הבעיה של המודיעין הישראלי, יחידה 8200 למשל, היחידה הנהדרת ביותר בחיל המודיעין, היה לה את כל המידע חודשיים מראש לפני התקיפה בשבעה באוקטובר, ומי שעשה את הפרשלה הגדולה זה המפקדים שלה בצמרת. תת-אלוף יוצי שריאל והחבורה שהקיפה אותו, זאת הייתה בעיה, ראש אמן, כן. זאת הייתה בעיה, אהרון חליווה. תודה רבה על השיחה ועל התובנות, היה מרתק וחשוב, תודה רבה ושנה של ניצחון שתהיה לנו. שנה טובה, תמשיכו בעבודה הנהדרת שלכם. תודה, תודה. אנחנו רוצים קודם כל לפתוח בדיבור על היחידה, אותו מועדון של ערוץ טוב, שיאפשר לכולנו להיפגש. לא רק אנחנו איתכם, ולא רק המרואיינים המדהימים שלנו איתכם, אלא גם ביניכם לבין עצמכם, וליצור פה איזשהו דיאלוג שהוא בנוי על דיון מעמיק, שאלות, תשובות, ליבון, ומתוך כך נבנה ביחד עתיד הרבה הרבה יותר טוב למדינת ישראל. ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב.